אהלן לקוחות יקרים, סרטון קצר על חיבור של פייסבוק לתוך המערכת. אנחנו רוצים שלידים מהשיווק שלנו בפייסבוק ייכנסו לתוך המערכת בצורה חלקה, או שאנחנו יכולים לעשות אוטומציות על פוסטים בתוך פייסבוק, ובשביל זה אנחנו חייבים לחבר אותו לתוך המערכת. אז תוודאו שיש לכם את הפרטי התחברות ואת הגישה לדף העסקי, ותגיעו למשתמש שלכם במערכת אצלנו. אני אלך להגדרות, ואני ארד למטה ל-integrations. אז, כמו שאתם רואים, אני בחשבון לדוגמה, מחובר אליו כבר גוגל. פייסבוק עוד לא מחובר, קונקט, אני יודע שיש לי משתמש בפייסבוק, ואני מנהל את הדף העסקי, בסוף מה שאני צריך לחבר פה זה את הדף העסקי. ועכשיו אני בוחר בדף הרלוונטי, כמו שאתם רואים יש לי כמה דפים שיש לי הרשאות אליהם, אני רוצה את הדף שלי. אוקיי. תגדילו את המסך אם אתם לא רואים את הכפתור, אבל צריך להיות פה כפתור. הוא כבר מזהה את האינסטגרם שמקושר והוא מחבר גם אותו. מעכשיו אתם תוכלו לעשות אוטומציות ולהשתמש באוטומציות גם שאנחנו מביאים לכם מוכנות, כי החשבון שלכם מחובר. אוקיי? אז החשבון מחובר, אבל הוא גם מציע לכם לחבר פה add account, חשבון מודעות, והוא פשוט לא נותן לי לעשות את זה כי אין לי הרשאות. אני עם חשבון לדוגמה ומשתמש לדוגמה. פשוט זה באמת מאובטח ואנחנו שומרים על ההבטחה שלכם. פה למעלה יש פה פייסבוק פורם פילד מפינג. כאן יש תפסים, תפסי לידים, אם אתם משווקים או אם יש לכם קמפיינר אז הוא יודע את זה. כאן אתם תוכלו למפות את השדות שמשאירים לכם פרטים בפייסבוק לתוך המערכת. בואו נראה דוגמה, אבל במקרה הזה אנחנו כנראה נעזור לכם לעשות את הדבר הזה. אוקיי, אז יש לי טופס לידים שמבקש אימייל, טלפון, שם ועוד כמה שאלות. מה שאני עושה, לתוך המערכת אני רוצה לנתב את אימייל לאימייל, שימו לב שאת זה הוא זיהה לבד, את פון נאמבר לטלפון, גם את זה הוא זיהה לבד וגם את זה הוא זיהה לבד. את שאר השאלות האלה הוא לא זיהה, אז אני פשוט צריך להגיד לו לאן להכניס אותם. ואצלי לצורך העניין יש באמת תיאור העסק לדוגמה. אבל כל זה דברים שאנחנו נאפיין איתכם מראש. למקרה שאתם כבר לקוחות שעושים טופס חדש, אז תדעו איך עושים את זה. זהו, הפייסבוק שלכם מחובר.